בפרשה שלנו, במושג הזה, מה זה כבוד האדם, ואיך הקדוש ברוך הוא מכבד כל אדם באשר הוא, וגם החוטא הגדול ביותר, כמו בלעם, הרשע, שחז"ל מספרים עליו בדיוק מה זה היה בלעם, מאיזה שורש הוא הגיע, שורש של לבן הרשע, ככה אריזל כותב, שורש נשמתו שבא כמו של לבן, ארמי עובד אבי, ככה גם בלעם ביקש לעקור את ישראל. בכל צורה שלו מגיעים אליו האנשים, הוא מבקש ומחפש איך אני יכול לקלל את עם ישראל. בכל צורה שהיא הוא מנסה לעשות את זה. והקדוש ברוך הוא מכבד אותו, בגלל שהוא מכבד בן אדם, אבל כל אחד רואה אותו מהעולם שלו. והוא פירש פרשנות למה שהקדוש ברוך הוא אמר, שככה זה, כי זה שהקדוש ברוך הוא מכבד אותו, זמן שדרכו היא טובה. ויאמר אל שרי בלק, לכו אל ארצכם, כי מהן השם נתיתי ללך עמכם. הקדוש ברוך הוא ממהן. וזה מה? קשה? וכי הוא יכול להמציא דברים על שם של הקדוש ברוך הוא, מהן השם נתיתי עמכם, ללך עמכם. אתם לא, אני כזה אדם, אני כזה אדם מכובד, הקדוש ברוך הוא לא מרשה לי ללכת עמכם. אז אומרים חז"ל שהוא לקח את החלק הראשון, ולא אמר את החלק השני של האמרה. מה היה החלק השני? לא תור את העם, כי ברוך הוא. למה מהן השם? הוא לא רוצה שתקלל. אבל הוא הבין את זה כמו שהוא רצה להבין, כי כל אדם מסתכל ועושה פרשנות על דברים שהוא רואה, איך שהוא רוצה להבין את זה. חותך את הדברים, גוזר את הדברים, איך שהוא רוצה להבין את זה. פעם רצו, היה תקופה שהיה איזשהו רב אחד מרצה גדול, והוא היה מתריס נגד כולם, הוא הולך נגד כל החילונים, נגד פה ושם, ורצו לשים אותו בטלוויזיה. הוא אמר, אני מוכן, אבל בינתיים אחד, אל תגזרו שום דבר, תדעו לי מה הם עושים, לוקחים, גוזרים פה, שמים שם, בדיוק עם עוד בלעם הרשע. הקדוש ברוך אומר לו משהו אחד, הוא חותך, הוא אומר, ומשמש עם זה למעלה גדולה שלו, אומר רב שהיא, להלך עמכם אלא עם שרים גדולים עמכם, למדנו שרוחו גבוהה, שלא רצה לגלות שהוא ברשותו של מקום. הוא לא רצה לגלות את זה, הוא חתך את זה. אבל למה? מאיפה השורש? הוא לא בנה את זה מליבו, מאיפה השורש הזה בא? אז הוא כבר באמת קיבל אותו. הוא רצה לעצור אותו מעבירה. הוא לא היה אכפת לו, אני אתן לו לרשע וימות. תן לו שימות, תן לו שיחנק. הוא רוצה לכבד, לכבד את הבן אדם. אמרו, לא תלך עם העם. השם אומר לו, לא תלך ולא תאום את העם, אז הוא הבין איך שהוא רוצה להבין את זה. ואז הוא ראה, כיוון שהוא ראה שהשם מקפיד על כבודו, אז הוא התחיל להיות בגאווה, רוח גבוהה. איפה עוד השם מקפיד על כבודו? האתון. האתון. הוא הולך עם האתון, והאתון נפתח, ונפתח האתון את פיה, האתון אומרת לו, אל תלך עמהם, והיכה אותה שלושה רגלים, מכה אותה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. מה הקדוש ברוך הוא עושה לאתון הזה? הוא לוקח את האתון הזה ואומרים אותה. שלא יראו את אותו אתון הולכת בשוק, אמרו פלוני, זה פלוני, זה בלעם נהרג על ידה. שלא יתבזע בן אדם. אז ככה הקדוש ברוך הוא מקפיד על כבודו של האדם, גם על כבודו של אדם חוטא. על כל אדם. ובלעם אלוהו לכאורה, בלעם הוא היה רשע גמור. כמו שכתוב, סתום עין, הוא היה יודע לשים את העין, בדיוק לכבד את השעות, יודע לשים עין רעה. הרי כתוב בחז"ל שרובם מתים, 99% מתים, מעין רעה, שעין רעה זה דבר כוח גדול בעולם. סתום עין זה היה מקצוע שלו להכניס עין רעה. או, יש לו מיליונים, יש לו זה.
אני שמעתי פשט במאמר המוסגר על עין הרע, שעין רע, מתי האדם נפגע בזה, זה איך שהאדם, בגלל שאדם עודד, בא מודדים לו. אם האדם מסתכל בעין טובה, אז גם כן, זאת אומרת, יש חלק עין רע שאנשים שמים עליו, זה חלק אחד, ויש חלק שני, שהעין רע נהיית מהבן אדם עצמו. העין רע שהוא מסתכל על השני, זה חוזר אליו כמו מראה. מה שהוא מסתכל על השני בעין רע, מיד זה חוזר אליו. אז ממי לבילם, היה לו עין רע. המקצוע שלו ידע לכבד את השעות, יודע בדיוק מתי הקדוש ברוך הוא כועס, ובאותו שנייה אומר כלאם, מכלה את המינו, את הרשעים, את העם ההוא. אז היה לו עין רע, רוח גבוהה, כמו שגם ראינו, רוח גבוהה, ונותן השם, ואין השם לתת לחם אחים, ונשים האלו על רוח גבוהה, ונפש רחבה, אם ייתן איש את עוד ביתו, ביתו מלא כסף וזהב, לא יוכל ללכת עמכם. זה היה לו נפש רחבה, הוא רצה, תאבון גדול, היה לבילם, היה אדם רשע. ואמרו חז"ל, קודם חז"ל, בילם בן בעור. מה זה בן בעור? אומר רש"י, בגמרא בסנהדרין, שבעור שבא על אתונו. הוא היה חי עם אתונו, משמש עם אתונו בבוקר ובערב. כן, אמרו לי, באמת סיפר לי אחד מהתלמידים, אמרו חצירה. היה פה, יוסף חיים אמרו חצירה שמגיע. סיפר לי שהוא היה מסתכל במשקפת, אז הוא ראה אותם חיים בצורה, שהיה בצבא, הוא ראה כל דבר אותם, חיים כל הלילה, נשים, נשים שלהם, אנחנו הולכים לחיים עם החמורים שלהם. בימינו, כן? כבשים, עם חמורים. סיפר לי שהוא ראה במועדה. הם ראו את זה בפוש, אנשים ראו את זה. זה ידוע, בכל אופן, זה, אין חידושים. הדברים שהיום קורים, זה דברים שחז"ל כתבו, והיו הרשעים שנדבקים לקלי, לקליפה, אז הם יותר ויותר קשורים, נקשרים לרוח התמונה הזאת. אז הוא היה כזה אדם מלוכלך, חי עם אתונו, גם עם אשתו, גם אתונו, גם זה הולך עם הכל, עם כל הלכלוך הזה, נפש רחבה, בעל גאווה, שחצן משוחץ, משוקץ, בעל גאווה, מתגאה, כאילו הקדוש ברוך הוא נתן לו כלים, זה בכלל לא הוא, כי זה היה לקדוש ברוך הוא מטרה, לוקח את זה, הופך את זה בבעל גאווה, שהשם שונא השם כל גבל לב, השם שונא את בינה, מה לוקח מכבד אותו? זה נושא שלנו, כבוד האדם. גם אם האדם הוא הכי נמוך, לא תלכם, הוא מכבד אותו, יש את הבהמה, הוא לא הורג, בהמה של האתון, אדם הוא הורג את האתון. מה האתון שואל את הגמרא בסנהדרין? מה האתון חטא? הגמרא בסנהדרין דף נ"ד. הגמרא אומרת שאם האדם חי בהמה, סתם. אז כתוב את זה ויקרא, ואת הבהמה תהרוג. למה? שואלת הגמרא בסנהדרין, אם האדם חטא, מה חטא הבהמה? מסכימה. אלא שלא יהיה בהמה עוברת בשוק, והוא זוהי שנזכר לא נהיה על ידם. אז הנה אנחנו רואים שהתורה נותנת כבוד לאדם, הרי האדם שחי עם בהמה אדם שפל. זה אדם זונה, חי עם כזה שפל, ובכל אופן התורה מחטאת. גם לבעל עבירה, גם אם אדם הוא בעל חוטא, אז הוא נותן לו כבוד, הוא בן אדם, נותן, צלם אלוקים ברא אותו, יש לו צלם של האלוקים, אדם צריך כבוד לכבד, ואם הקדוש ברוך הוא מכבד, אז בטח אנחנו צריכים לכבד כל אדם באשר הוא. איתנו חטאים מן הארץ ולא חוטאים, שהחטאים ילכו, אבל החוטאים עצמם שיחזרו בתשובה. המשנה באבות בפרק ה', משנה הבאה אומרת, 10 דברים נבראו בבין השמשות, ואלו הן פי התהום ופי האפר פי האתון. אם כן, אנחנו רואים שבששת ימי בראשית מה נברא? לפני 2,000 שנה!
נברא פה העתון, שפה היא תפתח את הפרק, בשביל מה? מאותו רשע, בשביל זה, לנסות למנוע אותו מחיר. רב הקדוש ברוך הוא לא רוצה שיהיה חתנים, רב הקדוש ברוך הוא רוצה להגן על כבודו, למנוע עוצמו, הקדוש ברוך הוא שולח לשליחים בורים, בריאה מיוחדת, בששת ימי בראשית, כדי לעזור לאדם, ובכל אופן, אבל נשאר לאדם בחירה, וכמו שהוא בחר, בלעם הרשע בחר, ומה הוא בחר ברע? אבל הקדוש ברוך הוא לא נתן לו. כל הקללות, כמה שקללות עסיסיות שהוא ניסה לחשוב יותר, וששם הוא ניסה לפגוע בהם, אומרים במדרש, כמו שדיברנו על זה, מה טוב הוא עליך, הקודש כנותיך ישראל, ניסה, לא יודע איפה לפגוע בהם, לא יודע איפה אני יכול לגעת, איפה אני יכול לחסן אותם, איפה אני יכול לראות עליהם חץ. מאיפה? אני רוצה לפגוע, אבל זה איפה הוא ניסה לפגוע בתורה. ואתה אומר עליך יעקב, ותן לי ניסיון, איזו תפילה, כל הלב שאדם נותן, כל הנשמה תעלליה, הללויה, להלל את הקדוש ברוך הוא. וזה הוא ניסה לפגוע, בתי כנסיות, בתי מדרשות, ואתה אומר עליך יעקב משכים בתי ישראל. ואני אבוא ברוב ביתך, זוכים לבוא לבית של הקדוש ברוך הוא, איזה זכות. והלכת בדרכיו. מה זה ללכת בדרכיו של הקדוש ברוך הוא? אז הנה, לא לדחות אבן אחר הנופל. אדם נפל? אל תגלגל עליו. תשתדל למנוע את ההידרדרות שלו. והנה פה הוא חוטא, מילם חוטא, הוא מייצר בריאה מיוחדת לפי האתון בשביל למנוע מן החטא, שלא ידרדר יותר. אבל יש לה גם בחירה, והוא לא זכה. הוא היה מסר ברור, האתון אומר לו, מסר ברור, אל תחטא, אל תלך עמהם, תשאיר את הפתח, עמהם, מלאך, על האדתי, כבר לא משאירה שאני מדבר. אם ככה התורה חסה על עוברי רצונו, על מי שהולך נגד רצון הקדוש ברוך הוא, ועל מחומר, לא כל מחומר ש... מי שעושה רצונו, כמה צריך לכבד בין תורה, בין ישיבה, מישהו שלומד תורה, מישהו שמתגבר על עצמו ונמצא בלימודים, נמצא בתורה, נמצא בעלה של תורה, מתלבש כמו בן תורה, הולך כמו בן תורה. האלו יחידים, אלף נכנסים, אחד יוצא. היחידים הרבה נכנסים לבית מדרש. אבל יש בודדים שבאמת שומרים על עצמם מהאייפונים. אפילו יודעים את האמת וזה קשה. זה רק אחד מאלף. צריך לכבד אותם ואת אלו, אפילו גם עצם זה שאדם משתדל ורוצה ועושה, ועוזב את כל העולם הזה, ועוזב את כל הדברים. הוא אומר, אני אהיה אחד מהאלף, אני משתדל לראות על באמת ללמוד ללמוד את התורה, להשקיע את עצמי בתורה, לראות באור התורה, אז הוא זוכר והוא מובן, גם כמה שבילם ניסה לראות בהם ולהזיק לעם ישראל בלי אחד. כי ברוך הוא, עם ישראל הוא ברוך יש לו ברכה, יש לו את הכוח החזק, כוח התורה, יש לו את התורה, יש לו את התפילה, יש לו את המצוות, הם אנחנו מוגנים, לא יכולים לגעת, לא פיגועים ולא שום דבר ולא מזיקים, יש לו את הכוח הגדול והאדיר. זה כבוד, כבוד אמיתי. היא נסותה, זינתה. ומה עושים לנו? חזר רוצים, אדם עושה אישה זונה, הולכת נשואה לבעלה. הולכת, לא עלינו, וזונה, והולכת עם מישהו אחר. מה המדינה? במובן שצריך לעשות את הדין, צריך להרוג אותה. אבל התורה מנסה לחוס עליה. גם כן על זונה, נותנת לה כבוד. אומרת התורה, תיקחו אותה, אומרים חז"ל, רב הסנהדרין יושב, שמעלים אותה לבית דין הגדול ומאיימים עליה. ומאיימים עליה כדי שתודה. למה? מה אכפת לנו שתודה? שתודה ותעשה תשובה, ותתקרב להשם ותעשה תשובה ולא תערב. אומרים חז"ל, באמת הגמרא דורשת שלא חייבים להעלות אותה לבית דין הגדול. אבל העלו אותה לבית דין הגדול בכדי שתעשה עליה רושם והיא תודה. כל זה הכבוד,
רצינו בברכות, שהעבירו את רבן גמליאל, ברכות בדף חזיין עמוד א', שהעבירו את רבן גמליאל מן הנשיאות. אז לא שמו מיד את לא מינו את רבי יהושע במקומו. למה? רצו כבוד לרבן גמליאל, שהוא היה בעל מעשה, שעל ידו עברנו נשיאותו. נהיה לרבן גמליאל צער. אז הנה כמה זהירות וכבוד. לומדים את זה כקדוש ברוך הוא, כבודו של האדם. אם הקדוש ברוך הוא נתן את הכבוד לבינם, קל וחומר לאלו של לומדי תורה. ללומדי תורה, כל הקטרוגים, כל מה שינסו להגיד, למה אתם לא הולכים לצבא, למה אתם ככה, איך אתם שמה, פרזיטים, ללומדים. כל הטענות האלו שחוזרות על עצמם בכל מיני וריאציות, כל פעם אחד חושב שהוא מחלש אותם, שחוזר על עצמו, מנסה לראות חיצים ומסתרות. אסור לנו להתבלבל. הוא לא יכול להתבלבל מכל החיצים האלו, מכל הדברים האלו. זה לא יכול לפגוע עלינו, אנחנו צריכים להיות כמגן המשוח במלחמה. כמו שיש שמן, יש מגן עם שמן, אנחנו שאנחנו עובדים יכולים אפילו לראות חיצים כמו ענני הכבוד, רואים חץ, אבל זה אף, זה אפילו לא נכנס. שנמצאים בפנים, אנחנו מוגנים. מתי העם נפל ואיך העם נזנות בבנות מואב? כשהם יצאו מהעננים, באו לקנות, באו לעשות, היה רצונות, היה דברים, פתאום התחילו ליפול. איפה יכולים ליפול? כשבפנים נמצאים, אי אפשרי ליפול. לא יכול, אדם בתוך התורה, בתוך הישיבה, הוא שומע לעצמו בתוך המסגרת, הוא שמור. ואיך היה מזנות בבנות מואב? מזנות בבנות מואב. אומרים חז"ל, שמה הם עשו? זה המקום, יסוד. אתה רוצה להפיל בן אדם, ומה אתה מפיל אותו? ביסוד. תן לו מכה ביסוד, נפל. תן לו מכה שם, גמרנו. ככה הוא לא יכול לעמוד. הוא נפל עליו. זה המקום שמפילים, זה המקום ש... הוא לא ידע מה לעשות, הוא לא אמר. בילן, הוא היה קליפה, הוא היה קליפה בדעת, קליפה של ראש היה קליפה גדולה, לא יודע מה לעשות, הוא היה, אני לא יכול להפיל אותם. אני מנסה להפיל, יש להם שלום בית, יש להם מועלך יעקב, לומדים תורה, מתפללים, ועושים את תורה, מה אני אעשה? איפה הוא הפיל אותם? דברים רחובים, בוא, תלבש ככה, תעשה ככה, תספור את מריז של רחוב גס. וזה, וזה, והוא מתחבר לשם, למה אתה עושה את התספורת הזאת? הוא רוצה להיות כמו אלו, כמו אותו שחקן הזה, כמו זה, או כמו אותו חברים, כי כולם. אבל בואו נשייך את עצמנו לבני תורה, לבני עלייה, נשייך את עצמנו לאנשים שבפנים. כי בחוץ זה נשמע נעים, וואו, איזה חתיך, איזה זה, אבל זה שקפות כזה פה. והכל נופל, והכל אחר כך נופל בגדול. זאת אומרת, אם האדם הולך ועושה, גוזר את השיער, בעל תקיף, בעל דברים תשחית, זקנו, זאת אומרת, גם הסבם הוא התמים, שאומר מצוות, כל שערה ושערה זה יישום, כל שערה ושערה. לא אמרתי, לא אומרים לא לראות יפה. נראה יפה, נראה מכובד, אין בעיה, הכל בסדר, בן תורה. דווקא אני אגיד לכם, ששמעתי באמת מאנשים שחזרו בתשובה בלב פתוח, שהם אמרו לי שדווקא את הבנות הדתיות, ועכשיו אני אומר את זה בלב פתוח, הם דווקא אותם רוצים. אמרו לי זה בלמה, הם השמורים, הם זה, רצו לגלות. כשאדם, כשהכל חשוף, הוא לא היה חשוף, זה כבר לא מדלדל. לא, אתה רוצה לראות מה ש... כשאדם שומר על עצמו, גם בתוך הבית, אתה סבור שם רוצים לראות. מה שחשוף, אין לו מה לראות, הוא חשוף, הוא רואה, הוא יכול להיות לים, הוא יכול להיות לים, ומי הם רוצים לצוד? מי הם רוצים לצוד לא עלינו? מי הערבים מנסים לצוד הכי הרבה? אני לא מנסים בנות לתנות. בנות לתנות, זה מזעזע. אבל מה השם? לא ראו מה טוב הוא עליך יעקב, לא ראו את המתיקות שבפנים התורה
שבפנים הישיבה להיות גאוות יחידה, מתוק לי, טוב לי. הוא היה רואה את המשכיל להבין כמה זה מתוק, כמה זה טוב, אני בישיבה, איזה זכות. היה חוזר על ארבע. חוזר על ארבע מיד. הולך, חוזר, תוך 8 ימים, חזר על תה, אה? למה? זאת אומרת, יש פה משהו מתוק. חזר, מה הוא מבין? מה יש לו שם? מה יש שם? חזר מהר. זה האמת, יש פה, יש פה מקום קדוש. מה יש בחול? אין מה טוב, הוא הולך לאכול בשכונתך ישראל. אנשים ילכו בחוץ, אין שום דבר, הכל ריק, הכל ריקני. חושב, יעשה דין, אני אחסוך כסף, אני אלך לפה, אלך לדאב, כדי לחסוך כסף, לעשות... כל החסיכונות האלו, אומרים, מכין יקר מאוד, מאוד מכין יקר. והפוך עושה, שם עושה, אנחנו מוצאים את עצמם במקומות אחרים. וזה הכל איפה השורש מתחיל, אחר כך זה הולך לשם. אז העבודה היא להיות שמח, ברוך אלוקינו, שבראנו לכבודו, ומדינתנו נתנים להיות שמחים, ולדעת כמה כבוד של האדם, גם הוא מכובד, צריך ללכת מכובד, לדבר מכובד, להתנהג מכובד, כמו דרכיו של הקדוש ברוך הוא, שאם את הרשע הוא מכבד, אם את הרשע כמו בעולם, בטח מי ששלומד תורה, בטח מי שמתאמץ, גם אם הוא נפל, תכבד את עצמך, אתה אדם מכובד, אתה בתוך ישיבה, אתה בחור ישיבה, אתה על הרכבת! אתה עלית על הרכבת, אתה לא בחוץ, אתה בפנים על הרכבת, אתה מכובד. אתה מכובד? אז אתה מדבר לחלק, לשון נקייה. לשון נקייה, מחשבות נקיות, דיבור נקי. אתה בן תורה, אתה בן עלייה, יש לך את התורה. לפנים יש לנו זהב, יש לנו בתוך ישיבה זהב גדול, ברוך השם, ברוך השם, ובחורים עולים, וטובים, ומשתנים, ומתחזקים, ובאמת מיום ליום, ובאמת, הקדוש ברוך הוא שמח עם זה, כל עוד חיזוק, כל יום, ומלחמה חדשה. יש עוד עבודה, ועוד עבודה להילחם, יצרה מתגבר על האדם בכל יום, יצרה מנסה להתגבר, זה עבודה כל יום לכבוש, שיהיה הטוב, להוציא את הנפש הבהמית ולכת לנפש האלוקית. איך? על ידי המילים שהוא אומר, על ידי תורה. על ידי שהוא לומד תורה, יושב בסדר ולומד תורה. אין שום סיבה שבחור, אין שום סיבה שבחור לא יהיה בתוך הבית מדרש. סדר א', סדר ב', אין שום סיבה. אין שום סיבה שיהיה בחוץ. יוצא בחוץ, וחייב לזלות. וכבר מתחיל לפנות, ומתחיל כבר כסף, ועם אחרים, מתחיל כבר דברים. אין, זה הולך כבר בסוף לחוץ. ראינו את זה במו עינינו. אנשים שיצאו, לא נקוד בשמות, הלכו טיפה, בסוף היום, עכשיו נגיד אחרי שנתיים, אני רואה אותם, ושוטטים עם בנות, וזה, ואיך הם העל לזנות. ולכת הולך לבן יהודה, כמו שקורא אותם שם. יצאו בהתחלה, אמרו, אני צריך כסף, וחייב להתחתן, אני אעשה את זה, ואני אעשה את כל התירוצים צודקים. ולא רע. למה? איך תסביר לו? כשאתה נמצא בתוך הלהט הזה, הוא לא מבין. איך אני אעשה? מה אני אעשה מקצוע? אני אעשה פה? איך אני אעשה? אבל הוא היה מבין מה טוב הוא עליך יעקב משכונתך ישראל. כמה זה טוב פה, כמה זה מתוק, כמה זה זכות להיות בתוך מקום כזה קדוש. במקום המיוחד, כמו שלנו. אין כאלו מקומות, אין שום מקום כמו פה. לא בגאווה, אלא ברצינות. רצינות עובדתית. בעבר שאנחנו נגיד בו. וזה להעריך את זה, לדעת השם שלדעת להעריך את זה ולכבוד האדם, לדעת כמה יש לכבד את עצמנו, ולך כמו בן תורה, כמו בן ישיבה, לדעת שאדם נכנס למרתף של יין. מה קורה עם יין? הוא מריח את היין, זה נכנס בו. ככה זה גם נכנס כמו מקום של בוסר. נכנס, יין ויש את האווירה, רגע, אבל הם מרגישים את זה.
מרגישים את המתיחות התורה. היו רודפים ומשתגעים אחריה, לא היו מדברים אנשים מבינים, מבינים את מתיחות התורה. לכן כל זמן שאדם הוא בפנים, בתוך המסגרת, לומד את הסדרים שיש, סדר א', סדר ב', מנהגים על כל זמן שאדם לומד בתוך המסגרת, הוא מוגן מבחוץ, הוא יכול, ושטן לא יכול, ועשר שטן מלפנינו מאחרים, הוא מסיר את השטן, שטן לא יכול לגעת בו, לא משחיתים, לא ערבים, ולא העץ הרע ולא אף אחד, לא יכול לגעת בו. באותו שנייה שהוא מתחיל לנסות לעשות דינים, של להרוויח כסף, של להרוויח, למלצר, לא לעשות עבודה מזדמנת, אז הוא טעה בדרך, שהוא נאבד, וזה אחר כך, זה מביא למקומות שהוא כבר לא בן תורה, בן עלייה. אבל אותו צריך לכבד, לכבד את כל יהודי ברוך השם הזה, אבל הוא הפסיד את הפרויקט, הוא הפסיד את המקום, הוא נמצא בכיוון אחר. השם יעזור בעזרת השם, שנזכה להגדיל שמו ולשמוח לבד שמו יתברך. די ויסתדל שמי רבו. אבל אתה רוצה להגיד, הוא חייב לך אם הוא מורים עליהם רבי ישראל. אבל אתה קוראים עם הוא אמן. די שמי רבו לך, ולמרות ביום ביום. אם הוא אמרו את הרבה פתרה, וזמן זה בלי זרום, זה בלי סלום. שמי לכותו שמריחו. אם אתה קוראים את משרות, אם אתה קוראים את הרבה פתרה, אבל אתה הוא אמן. אני אשמח לך, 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 אני אשמח